עניין של ניקיון ואסתטיקה. וואלה. לפי הנראה, כן. זה עולם אחר. סילנתי אותה גם לפני. זו, 24 שעות, לא לנגוע בה. תבואה, עשיתי. זה שמחר בערב כבר כן או לקחת גם? עד יום ראשון, אם אפשר, יש לך דוש, אז אין בעיה. אם לא היה לך, אז אין לנו ברירה. עשיתי רובע, תבואה מסביב. את האלה, צבעתי אותם, כי היו ממש מכוער.